כן, וכל חודש היו מתקיימים בחינות. כל חודש. מכריז המורה או המורה, המורות בדרך כלל באו מצרפת, מכריזים על, על סוף חודש, בחינות סוף החודש, ואז לוקחים את המבחן, בלי מחברות, לוקחים את המבחן, המורה מתקן, נותן ניקוד, והיה נוהג שמי שמקבל מכלל המקצועות את הניקוד הגבוה ביותר, הוא נציג הכיתה, או, כן, הראשון של הכיתה. לעניות דעתי, אני הייתי בדרך כלל האדם, האדם כזה. ידעתי, ידעתי את החומר, ופעם אחת קרה, פעם אחת קרה, אני זוכר, בשביל זה נחקק בזיכרוני, שהאנטישמיות קיימת כל הזמן הייתה. היה חיבור, היינו צריכים לעשות חיבור. החיבור היה, לא הייתי עשיר. זה הנושא שלו. החיבור, יש התחלה, יש אמצע, יש סוף, יש סיום. וכתבתי את החיבור. וקיבלתי ציון גבוה מאוד על החיבור הזה. אז המורה, בנוכחותי, אמרה לצרפתים, אתם לא מתביישים שחיבור בצרפתית שיהודי עובר אתכם. אנטישמיות, מה לעשות?